שבוע טוב. הפיתוי ערב יום הכיפורים לדבר על כל חטאי נתניהו הוא גדול. ולכן פתחתי את מחזור יום הכיפורים בתפילת אשמנו בגדנו. איני מבין מספיק בחטאים שבין האדם לבין המקום. אני כן מבין בחטאים של בן אדם לחברו, מהטעם הפשוט. גם אני כמותכם וככל יצור אנוש חטאתי. התחלתי לקרוא והתייאשתי. בנימין נתניהו עונה לכל רשימת החטאים הארוכה המופיעה בתפילה. כדי להתחיל למנות את חטאיו אצטרך לגזול את כל זמנם של הנואמים האחרים בהפגנה. בל נשכח, אלה רק החטאים שהציבור יודע עליהם. אם כך, אמרתי לעצמי, הרי אתם, ציבור המפגינים, יודעי קרוא וכתוב. אני ממליץ לכם לפתוח את מחזור ימים נוראים, לקרוא את רשימת החטאים ולהשלים את החסר בכוחות עצמכם. הרי ממילא הלמידה כיום היא דרך הזום. אם כך, החלטתי להקדיש את דבריי לדבר שבשבועיים האחרונים מהווה כותרת יחידה על סדר היום המטורלל של ממשלת ישראל, ההפגנות נגד נתניהו. בשלהי שנת 2014 נאמתי לראשונה בהפגנה נגד נתניהו, באתר שהפך להיסטורי, מתחם בלפור. באותה הפגנה כיניתי את נתניהו אגומניאק, וזכיתי לקיתונות ביקורת על חוסר הכבוד שאני נוהג בראש הממשלה, הן מהקואליציה והן מהאופוזיציה. מאז במשך שש שנים אני חוזר על הכינוי ועורם בערימה גבוהה שלל הוכחות לאמירתי. למדינת ישראל יש בשנים האחרונות ראש ממשלה שהמחשבה הראשונה החולפת במוחו עם הקיצו בשנתו היא מה אעשה היום למען עצמי ולמען משפחתי. וטרם הוא נרדם הוא מתייסר במחשבה שבזבז חלק מיומו בזוטות כמו ענייני ביטחון, בריאות האזרחים התמוטטות העסקים ומיליון המובטלים. זאת עשה במקום להגות בענייני האגו שלו, כמו עניין היותו נאשם בשוחד, מציאת עוד סעיף שיגדיל את הונו האישי דרך החזרי מס, למשל, ושימוש בכספי נתיניו והאזרח... של... האזרחים לשיפוץ ותחזוקת הארמון המשפחתי בקיסריה. שילכו לעזאזל האזרחים, הוא אומר לעצמו, המדינה זה אני. בשבועיים האחרונים הוא כל כך כועס על האזרחים, שמרעישים ומטרידים את מנוחתו במשכנו הממלכתי בבלפור, שקפצו לו הפיוזים. לאחר שמשך שבועות הקיסר משגר את עבדיו ושפחותיו לקלל ולגדף אזרחים המעיזים להפגין בשם שארית הדמוקרטיה והשאריות שנותרו משלטון החוק במדינת ישראל, הוא החליט להראות לכל אזרחי המדינה את נחת זרועו. הפגנות אתם רוצים? אז אסגור לכם את כל המדינה. אבל, אומרים לו שר האוצר ונגיד בנק ישראל, המשק התמוטט, וכתגובה נופנפו בבוז. אבל, אומרים לו מומחי הרפואה והפרויקטור, אפשר לטפל בקורונה בדרכים אחרות, אין צורך בסגר. והקיסב חושב בליבו, הם בטח כל מוצאי שבת מפגינים נגדי, ומכריז באגוצנטריות המאפיינת אותו, אני מבין בבריאות יותר טוב מכם. חבריי להפגנות בבלפור, בגשרים, בצמתים, בערים ובפריפריה, ממטולה עד אילת, אנחנו מתחילים לראות שכר להתמדתנו. הדיקטטור מתחיל לאבד את עשתונותיו. המחאה עובדת, ומעל הכל ההפגנות בימי שישי ובמוצאי שבת בבלפור מכרסמות בביטחון העצמי של נתניהו. אין תחליף להפגנות אלפים בבלפור כל עוד החוק מאפשר לנו זאת. אם נתניהו ידאג לבריאותנו, נהיה חולים. ביום חמישי בבלפור הוכיחה תנועת אין מצב, איך אלפיים מפגינים מקפידים על כללי מניעת הקורונה, מתוך דאגה לבריאותם שלהם, וגם מממשים את זכותם הבסיסית להפגין. בבלפור נמשיך למחות נגד האגומניאק שמדרדר אותנו לתהומות, ולמנוע ממנו ומשפחתו לשבת בנוחות באר... בארמונם, ולהביט עלינו מלמעלה בבוז. אני יוצא מכאן עכשיו בדרכי לבלפור. הצטרפו אליי. שנה טובה וגמר חתימה טובה.